לא היו מים זורמים, אנחנו בנינו בלי מים זורמים. סולל בונה שעשו את הפיתוח, העמידו לנו חביות, מילאו לנו עם עוקב מים, ועם זה קבלן עבד, בלי מים זורמים. אני זוכר יום אחד חיים עומד על הגג אצלו ואני על הגג אצלו ושואל אותי אם יש לי 2 חביות מים. אמרתי לו, יש לי 4 מיותרות, אבל לך תסחוב אותם. אז אני הבאתי את המים מבאר שבע בכלל. רגע, תכף אני אספר על הארטיקים שלך. לכן היא אמרה ש... ואז פתאום אני רואה את דוד מרציאנו, לוקח את החביות מים האלה, וחיים לא חסר מים, תעביר לו את החביות. ודוד מרציאנו הביא... זו הייתה הרוח אז בלהבין של חביות. אנחנו גרנו פה בלי כבישים, בלי מדרכות המשקעה, לפחות ה-60-70 משפחות הראשונות, בלי בית ספר. בלי בית ספר. כל יום אוטובוס אסף בסביבות 45 ילדים, ופיזר אותם ב-17 בתי ספר שונים בבאר שבע. אין יום, אבל אין יום שלא שכחו מישהו בבאר שבע. עכשיו בוא, זה אישור טלפונים לפני עידן הסלולרי. היה אחד סלולרי כזה גדול, אצל אקו אמר זה בשבילי, אף אחד לא מדבר, לא משתמש בו, זה הוא היה. אין יום שלא שכחו ילדים בבאר שבע, נאסוף אותם. היו גם מקרים שהנהג פעם אחת הייתה לו תקלה באוטובוס, הוריד אותם ביציאה מבאר שבע, את הילדים ואמר להם תחזרו לבתי הספר. והיום כשאתה שומע צעירים יותר מקטרים, אין לנו אצבו והמדרכה ושם, אנחנו חיינו ככה שנים טובות, עד שהיישוב התפתח והגיע למה שהוא היום. עכשיו, אני מאלה שבאמת, באמת חשבו שאסור ללהבים להתרחב. בזמנו חשבתי ככה. ברגע שפרצו את זה, אז אני חושב שחייבים רק להתרחב. יש איזשהו סף, שאו שאתה יישוב קהילתי קטן, עם המגבלות של הכנסות וכל זה, או שאתה הופך למועצה, ואז צריך רק להתרחב, אחרת אתה לא מתשורד. ויום אחד באמת נמאס לנו שאין לנו בית ספר פה, והלכנו לאנדרם מליץ ועשינו לו את המוות. עשינו לו את המוות, לא נתן, הוא כמעט הזמין משטרה. הוא אמר, אתם יודעים מה? אם אתם בונים את המבנה, אני מספק את הצוות. מדובר היה בחודש מרץ, אני זוכר את זה טוב. בדיוק באותו זמן העמותה קיבלה פיצוי מבנק הפועלים על ההפסד במניות. ובנינו את המבנה הראשון והקרוונים הראשונים של בית הספר. זה מכספי 600 משפחות. שקל לא של משרד החינוך. משרד החינוך סיפק את המנהלת, איילה, שהיינו שכנים בבאר שבע בילדות, ברחוב המעפילים, ויוצרת הבורים, אבל המבנה המרכזי של בית הספר והקרוונים, אני לא יודע כמה מהם נשארו, היו בית הספר ורכוש העמותה. מאוד דברים. אבל זו הייתה תקופה פשוט באמת נהדרת. פשוט תקופה נהדרת של יצירה. אני לא יודע, כל הציבור שיושב פה שותף באופן אישי כל אחד מכם לאיזה פרויקט יוצא מן הכלל. כמה אנשים זכו להקים יישובים? תחשבו על זה. כל אחד מאיתנו פה שותף להקמת יישוב, ויישוב מצליח. עובדה. הפכנו לאבן שואבת, היום אנחנו כמה? 1,800 בתי אב. באו לפה, לא בגלל שרע פה. באו לפה מישהו שהייתה פה מערכת חינוך טובה, יש פה תנועת נוער, יש פה חיי קהילה ברמה כזו. וכל אחד מאיתנו באמת צריך לטפוח לעצמו על השכם ולהגיד, זה בזכותי. אתה צודק, שי.